שלום שלום ושבת שלום, היי שרון. היי אורי. אז בדיוק לפני שבוע ישבנו כאן, זמן קצר אחרי התאונה הנוראה הזאת שם בסמוך לצומת האופרים. כן. וגם לפני שבוע פתחנו את התוכנית עם התאונה הקשה הזו. כן, אבל יש שם כמובן שני ילדים שנהרגו, ועובר שגם הוא כמובן לא שרד את התאונה הנוראה הזאת. והסיפור היום שהאבא יניב והאימא הודעה עדיין בבית החולים, אף אחד מהם עוד לא יודע על מה שקרה בתאונה הנוראה הזאת. בשל מצבם הקשה, כן, ברור. לא מעדכנים אותם. ניסו איכשהו להגיע לאבא, ליניב, ולומר לו משהו, אבל הצוות הרפואי אמר שהמצב לא מאפשר את זה. לא כרגע, וזה סיפור כל כך עצוב, ואני הייתי השבוע שם. במקום שהייתה התאונה. גם יש לך כתבה אצל גאולה, נכון? כן. ופגשתי, ראיתי בעיניים את התופעה הזאת של הרכבים הרכבים שמוכנסים מהארץ לשם, האלה שירדו מהכביש ומוכנסים לשם, וממשיכים לנסוע, משטובות זה נקרא. זה ממש מערב פרוע. זה לא יאומן. איזה כמויות. כמויות אדירות. כל מקום אתה רואה את הרכבים האלה, שכולם צריכים להיות רכבים מושבתים. שגם אין דרך כל כך לאכוף את זה, כן? כי גם אם נותנים להם דוחות או משהו, זה לא ממש עובר. כן. טוב, בואו נתחיל קודם כל עם הבקשה של משפחת נתניהו להמשיך את ההבטחה לשרה, ליואב וליאיר נתניהו. ביום ראשון תתכנס הוועדה ותדון בעניין הזה, ובהקשר הזה אנחנו רוצים להגיד לך שלום, גילי כהן, היי. כן, אורי ושרון, ראש הממשלה לשעבר נתניהו, ראש האופוזיציה, נמצא בסוג של קרב מאסף, ממש מתחנן אם תרצו לוועדה, לשרים שעומדים בוועדה לענייני השב"כ, אומר להם תאריכו את ההבטחה, אפילו מוציא סרטון שבו הוא מדבר עד כמה בניו ורעייתו מאוימים, הוא מוסיף ומזכיר שגנדי נרצח יומיים אחרי שהסירו את ההבטחה, ולכן ההבטחה על בני משפחתו לא צריכה להיות מוסרת. עכשיו בואו נעשה קצת סדר, כי יש הרבה אי-דיוקים וגם הרבה פרשיות שעופפות את הסיפור הזה, וננסה קצת להסביר. ביום ראשון תכונס ועדת השרים לענייני השבק, ועדה בראשה עומד השר מתן כהנא, מי שנחשב לאחד מחבריו הקרובים ביותר של ראש הממשלה נפתלי בנט. יש עוד שרים שחברים בוועדה הזו, הם אלו שאמורים לשמוע את העמדה המקצועית של אנשי השבק, האם הגיע הזמן להסיר את ההבטחה מעל בני משפחתו של נתניהו ראש האופוזיציה. למה זה קורה? כי בחודש יולי האחרון התכנסה הוועדה הזו והחליטה חצי שנה, זה המועד שבו אמורה לפקוע ההבטחה על משפחתו של נתניהו. זו הייתה אגב המלצת ועדת שחנובר המקורית, ועדה מקצועית שעסקה בנושא, אמרה חצי שנה מתום מועד הכהונה, ההבטחה על בני המשפחה אמורה להיות מוסרת. אבל מה היה בעבר? כאשר בראשות הוועדה הזאת עמד השר אלי כהן, אז השר אלי כהן, השר לענייני מודיעין, הוא החליט להאריך, יותר נכון הוועדה בראשותו החליטה להאריך את מועד ההבטחה לא חצי שנה, אלא שנה. אני לא רוצה להוליך אתכם יותר מדי רחוק על הסאגה שהייתה שם, אנשי הביטחון אז מטעם ראש הממשלה דאז נתניהו רצו אפילו אף יותר, אבל זו הייתה הצעת הפשרה. ולכן עכשיו מגיע נתניהו ואומר, אני רוצה להשאיר את המצב, להחזיר את המצב לקדמותו, שההבטחה לבני משפחתי תהיה שנה. העמדה המקצועית אגב של בתוך מערכת הביטחון להבנתי לא בטוחים שיש בהכרח הצדקה להאריך את זה, לכן ביום ראשון ההחלטה אמורה להתקבל, האם אחרי כל כך הרבה שנים, אני לא חושבת שבני משפחת נתניהו בכלל זוכרים מה זה להיות בלי הבטחה, בלי נהג ובלי כל מה שקשור בכך, האם אחרי כל כך הרבה זמן ההבטחה הזאת תוסר. תודה. נחכה ליום ראשון כמובן, ועכשיו נדבר עם ורד פלמן שנמצאת איתנו כאן באולפן, שלום ורד. שלום. כדי לדבר על שייח' ג'ראח וכל מה שמתרחש שם בשתי הימים האחרונות, אפשר לומר, הפגנות הדדיות, צריך לומר, ואירועים. זה פשוט אירועים שאתה יודע, יש להם, ראינו אותם כדוגמתם, לא בדיוק באותה המתכונת, אבל ראינו חלק מהם כבר באזור הרמדאן ושומר החומות, ואף לפני כן יש לומר, ועכשיו כאמור אותו פיגוע ביום רביעי בבוקר, אז תושבת המקום, נערה ערבייה בת 14, דוקרת תושבת יהודיה, את השכנה שלה בעצם, שעושה את דרכה עם ילדיה, בסביבות השעה 7:30 בבוקר, דרך אגב, אותה נערה מחישה. בכלל שהיא זאת שדקרה, אבל מצאו את הסכין בבית הספר, את אותה סכין ששימשה להדקירה. ומכל מקום, אתמול בלילה מגיעה קבוצה של יהודים,
הוא לאזור הזה, ובעצם מתחילה לידות אבנים לעבר כלי רכב שחונים בסמוך לסניף הביטוח הלאומי וקופת חולים מאוחדת, שנמצא אורי ושרון סמוך לציר הראשי לדרך חיים בר לב כביש 1. זאת אומרת, זה אזור מאוד, הנה אנחנו רואים את זה כעת, אזור מאוד, אתם רואים, מואר, מאוד ראשי, והם עושים את זה פשוט כך, בסביבות השעה 10 בלילה, כך מספר לי גם אחד התושבים שם היום, ועוד הם גם... מישהו מהם נעצר? יש עצורים? כן, שניים מהחבורה הזאת נעצרו כבר על ידי המשטרה, ומעצרה מוארך על ידי בית המשפט עד יום שלישי. זאת אומרת, אנחנו מדברים על 5 ימים נוספים. זה לא מעט. שהם יהיו, זה נכון, זה לא מעט, כי הם בני 16, תושבי חיפה ויהודה ושומרון. המשטרה בעצם מחפשת אחר המעורבים הנוספים. זאת אומרת, זה בכלל לא תושבי המקום, זה אנשים שיושבים בחוץ. אנחנו לא יודעים אם לא כולם תושבי המקום. לפחות לפי העצורים. שרון, כרגע העצורים הם לא תושבי המקום, אבל הרבה מאוד מהאנשים שמסתובבים שם, שרון, הם לא תושבי המקום. זאת אומרת, יש שם את הקבוצה שגרה שם בכמה וכמה בתים, זה לא הרבה מאוד אנשים שחיים שם, אנשים יהודים, ויש אנשים פשוט שמגיעים מבחוץ לתמוך בהם, לעזור להם, ויכול להיות מאוד שזו פשוט קבוצה מעורבת. אנחנו לא יודעים במדויק את הזהות של אותם אנשים כאמור, שביצעו את המעשה. תמיד יש בו הפגנות על רקע הסכסוך, כמובן. נכון, הרקע אנחנו נזכיר שם. בדיוק, הרי יש שם פשוט מה שקורה שם, זה בעצם שמפנים בתים, כאשר בעצם טוענים, קונים את הזכויות יהודים, בהתאם לאותו הקדש שהבתים האלו, חלקם או הקרקע, הייתה שייכת להם לפני 48. בתי המשפט ברוב המקרים בסופו של יום מאשרים את הקנייה הזאת, ואז מפנים את אותם תושבים ערבים, שחלקם מתגוררים שם עשרות שנים. הדבר הזה כאמור הוביל למתחים, לקונפליקטים, לאימותים. גם בחנוכה היו אירועים מסוימים שבמסגרתם גם תושבים ערבים קיבו, כך לטענת תושבים יהודים, חנוכיות. יש ריסוסי גז פלפל, הייתה השחתה של כתובת על אחת הבתים הערבים שנוצרה בעקבות הפינויים, כך שהמתח שם הוא מאוד גדול. וגם אחר הצהריים הייתה המחאה הקבועה של חברי כנסת ושל ערבים, וגם חברי כנסת מהשמאל ויהודים פעילי שמאל שבאים בכל יום שישי לתמוך שם בתושבים. בדיוק, והיו שם קריאות הדדיות. כרגע עד כה המחאה הזאת בשליטה, וגם הקריאות ההדדיות, ולא נרשמו אירועים חריגים מעבר לכך. תודה רבה, ורד. זה בטח ילווה אותנו עוד לא מעט זמן, וזה... זה בוא נאמר שהימים הללו, הקרובים, הם ימים, כפי שגם יודעים במשטרה, הם הימים הקריטיים לאן זה ילך בסיפור הזה של שייח' ג'ראח ספציפית. זאת אומרת, בלי קשר לתקופה שאנחנו לרצף הפיגועים שחווינו עכשיו, זה גם סיפור בפני עצמו. שייח' ג'ראח הפך להיות סיפור בפני עצמו. כאמור, הוא מחובר לשער שכם, הוא לא מנותק, אבל הוא סיפור בפני עצמו. כן, ונזכיר שהכל התחיל עוד לפני שומר החומות, כלומר זה באיזשהו מקום מה שהיה. הרבה לפני, גם במחאה לאחר מותו, לאחר ההרג של אהוביה סנדק, שמציינים אותו עכשיו שנה למותו, להרג של אהוביה סנדק, אז זה כבר התחיל אז. תודה רבה, ורד, אנחנו מאוד מודים לך שבאת לאולפן. הסיפור הבא זה ירי בצפון, נכון? לעבר בסיס. כן, כן, לעבר בסיס, שבאמת הייתה שם איזושהי תקרית. אנחנו רוצים להתעדכן בפרטים עם רובי אמרשלג. היי רובי. זה קרה במהלך הלילה בבסיס תותחנים לא רחוק מקצרין. לוחם שהיה בעמדת שמירה הבחין לפתע בשתי דמויות שמתקרבות לכיוון הבסיס בתוך האפלה. הוא פתח בנועל מעצר חשוד, קרא לאותן דמויות לעצור. משהן לא נענו, הוא דרך את נשקו, ואז הוא הבחין בנשק שהם נוסעים עמם. הוא גם שמע דריכה ככל הנראה של אקדח. הוא ביצע נועל מעצר חשוד, ביצע ירי באוויר, ואז כשהוא ניסה לראות לכיוונם, הם כבר נמלטו מהמקום. הבוקר צהל והמשטרה פתחו בסריקות נרחבות באזור. לפי שעה לא הותרו ממצאים, אין כרגע קצה חוט כדי להוביל אל אותם חשודים. מה שכן מסתמן שלא מדובר באירוע חבלני, אם בכלל, אז מדובר באירוע על רקע פלילי. ככל הנראה ניסיון לבצע גניבת אמל"ח, אמצעי לחימה וכלי נשק מהבסיס הזה. זה אזור שבו נפרצו לא אחת בסיסים של צהל במסגרת גניבות אמל"ח, אז כנראה
כנראה שמדובר באותו דבר גם הפעם. ורק נזכיר שלפני כמה שבועות שונו נהלי הפתיחה באש, וזה מאפשר לחיילים גם במצבים האלה לראות לעבר מי שמנסה לפרוץ אל הבסיס. אלו הפרטים בשלב הזה. תודה, תודה רובי. כן, עכשיו סיפור נוסף, ככה בעודנו מדברים כאן של רצח. ממש, בדקות האחרונות, כן. רצח במגזר הערבי, נחף, גבר נמצא ירוי, הרוג, בתוך רכב. חן ביאר איתנו על קו הטלפון, שלום חן. שלום, טובים לכם, זה קורה לפני זמן קצר. מה שנראה על פניו כמו חיסול, אנחנו מדברים על גבר בן 38 בנחף ליד כרמיאל, הוא נורא מספר יריות כאשר היה ברכבו, הוא נקבע במקום, ומהמאפיינים של האירוע, שוב, בדרך כלל שמדובר בירי לעבר אדם שנמצא בתוך רכב, ירי ממוקד, אז ההנחה היא שמדובר כאן באיזשהו חיסול מתוכנן מראש של אותו אדם. המשטרה כמובן בשטח התחילה בחקירה של האירוע הזה. זה הנרצח ה-118 על פי הנתונים של עמותת יוזמות אברהם בחברה הערבית מאז תחילת השנה. כאמור, ממש לפני זמן קצר באזור כרמיאל ביישוב נחף, תושב במקום בין 38 נורא למוות כאשר הוא היה תודה רבה לך, חן. אנחנו מודים לך על העדכון הזה. עכשיו נדבר על הקורונה. כן, הרבה זמן לא דיברנו עליה. כן. אומיקרון, כן? מה קורה איתו? אומיקרון, כן. שיש, אנחנו רואים שהמספרים עולים. זה די ברור שהמספרים עולים של המאומתים, גם של החשודים, אבל אנחנו לא... לא ברור עדיין כמה המחלה קשה. לא, די ברור שהיא לא קשה, נכון לעכשיו לפחות. זאת אומרת, לא מדובר על מחלה קשה. גם ממה שקורה פה, גם ממה שאנחנו שומעים שקורה בדרום אפריקה, כן. אז בוא נגיד שלום לפרופסור נדב דודוביץ', היי נדב. אהלן, היי אורי, היי שרון. היי היי. אז עד כמה אנחנו צריכים להיות מודאגים, והאם התקנות שנקבעו אתמול מוצדקות? אנחנו צריכים להיות דרוכים, אנחנו צריכים להמשיך לעשות את כל הדברים שלמדנו, במיוחד את הלקחים ממה שקרה עם הדלטה. להזכירכם שעד זן הדלטה הוא נכנס לארץ, לא היה קטיעה טובה של שרשרות הדבקה, לא היה מערך של ניטור גנטי כמו שצריך. הדברים האלה השתפרו בצורה דרמטית, כולל שיתוף הפעולה בין משרד הבריאות למפקדת אלון. הם הציגו לנו לקבינט המומחים את הדברים שהם עושים, וזו באמת עבודה מאוד יפה. ובכלל אני רוצה לומר שמצד אחד אנחנו למדנו כן לחיות עם הקורונה בצורה אקטיבית, לעשות דברים, לפתוח את בתי הספר. מה שמאוד מאוד מטריד זה הנושא של החיסונים, גם ברמה העולמית אנחנו רואים את הפערים בהתחסנות, ראינו מה שקרה בדרום אפריקה, שם הנגיף מתפשט מאוד מהר והוא החליף לעצם את זן הדלטה, ופה בישראל יש לנו למעלה מ2.5 מיליון איש שיכולים להתחסן, כאלה שלא התחסנו אפילו פעם אחת, כאלה שמתמהמהים עם החיסון השלישי. יצא מאמר ב-New England Journal of Medicine, שיתוף עם שירותי בריאות כללית, עם אוניברסיטת בן גוריון ומכללת ספיר, שראה בצורה ברורה שמתן חיסון שלישי, ואני לא קורא לו בוסטר בכוונה, כי זה חלק כנראה מה שצריך לתת, שלוש מנות, כמו להפטיטיס בי למשל, והדבר הזה מקנה הגנה של 90%, זה בעצם מגן פי 10, מאשר אנשים שהתחסנו בשתי מנות ועברו יותר מחמישה חודשים. לכן, מי ששומע, לא לחכות. מצד שני, ברור שהזן של האומיקרון יכול לשנות פה את התמונה. אני אגיד בזהירות שאנחנו עכשיו מסתכלים על נתונים בעולם, החיסון יעבוד כנגדו. כן. השאלה עד כמה, לא הייתי אומר לאנשים לחכות, לכו להתחסן, וגם ילדים התחסנו כבר בארץ למעלה מ-1,000 ילדים. נדב, תכף נדבר על החיסונים. אומרים לך, חוקרים מהאוניברסיטה העברית, גל מספר 5, אתה מזהה באמת שמדובר פה בגל החדש שעומד לפנינו עכשיו? אני נמצא בצוות אירופי, ואנחנו דנים הרבה בשאלה הזאת של הגלים. אני חושב שזה מאוד מבלבל, סיפור הגלים. מסכים איתך. אני חושב שאנחנו פשוט נמצאים בתוך מגפה עולמית, שבמשך כמעט שנתיים מכה בעולם, ובגלל שינויים שקורים, זנים חדשים שמגיעים, בעצם אצלנו, היה לנו עד עכשיו את הזן הבסיסי, את אותו זן אלפא, הבריטי כמו שקרוי, שהוא ידביק יותר מהר, ואחרי זה דלטה שידביק יותר מהר, וככל הנראה עומד עכשיו להגיע, הגיע כבר אומיקרון, ושהוא מדביק עוד יותר במהירות. נראה שמבחינה קלינית, אבל צריך עדיין להיות זהירים ולחכות, הוא לא יותר קשה, אבל עצם זה שהדבקה שלו תהיה הרבה יותר מהירה
ויותר משמעותית בילדים. זה אומר שאנחנו חייבים עכשיו לנצל את הזמן הזה, שאומנם יש הדבקה בקהילה, אבל יחסית המערך של בתי החולים נמצא במצב יותר סביר, להתכונן, לחזק את מערך בתי החולים, לא נתנו את כל התקנים שדיברו עליהם, להמשיך ולחסן. מיום ראשון יש כ-20 רשויות מקומיות שהולכים להיכנס לבתי ספר עם ניידות. צריך להיות הרבה יותר אקטיביים בחיסון ונצל עכשיו את הזמן. זה גם ברמה האישית, גם ברמה של המשפחה, לכו להתחסן, וגם ישראל צריכה להשקיע פה הרבה יותר מאמצים. אנחנו דיברנו על חוק עידוד התחסנות כבר לפני הרבה שנים. אני נגד כפייה ואני נגד הרעיונות שאלה ראש הממשלה, ואני שמח ששר הבריאות גם מתנגד לדברים האלה. אני לא חושב שצריך לכפות, כי זה בסוף יבוא אלינו כבומרנג. אנחנו צריכים אבל הרבה יותר להשקיע בלהנגיש דברים ולהשתמש גם בתו הירוק ודברים אחרים. בהקשר הזה, נדב, דיברת על זה שאין מספיק צוותים בשביל לחסן ולא נערכים מספיק, אבל גם אם יכניסו את זה לבתי ספר, הרבה מאוד מהילדים שלא מתחסנים, זה כי ההורים חוששים. מה אתה אומר לאותם מורים? אני אומר, לכו תחסנו את הילדים. יש היום כבר כמה מיליונים של ילדים שהתחסנו בעולם. בישראל כבר למעלה מ-100,000 ילדים. תופעות הלוואי הן יותר נמוכות מאשר בגילאים היותר מבוגרים. התופעה של המיוקרדיטיס שדובר עליה היא יותר בגילאי 16 עד 19. בילדים עדיין, למרות שזו מחלה יותר קלה ממבוגרים, יש סיכוי לקבל את אותו קריסת מערכות, את הפימס. יש לונג קוביד שהוא לפחות ב-1%, יש כאלה שאומרים אפילו יותר, ויש מאות ילדים שהתחסנו, שנדבקו ובסופו של דבר התאשפזו במצב קשה. אני חושב שאם שוקלים את הדברים והידע שקיים היום, אני חושב שאין פה באמת שאלה. הפייק ניוז הזה שכאילו יהיו תופעות ארוכות טווח, אין בחיסונים את התופעה הזאת. מבלבלים את זה עם המאמר שבסופו של דבר הוכח כמאמר שקרי שדיבר על הקשר בין חיסונים לאוטיזם. אין קשר היום ידוע בין חיסונים לאוטיזם. אנחנו לא רואים שום דבר מיוחד, ולעומת זאת אנחנו רואים ילדים שנדבקים, והרבה מהם עוברים את זה בצורה קלה, ויש לא מעט, וחבל להיות בסטטיסטיקה הזאת, כי מי שיהיה בסטטיסטיקה הזאת הוא בשבילו זה 100%. אז חבל להיות שם, תגנו על הילדים, תגנו על עצמכם. מצד שני, צריך לזכור שחיסונים זה לא הכל. צריך גם את הנושא של מסכות במקומות סגורים, את התו הירוק, עברור של כיתות ובתי ספר, שזה גם מתקדם מעט מדי. ואני גם אומר שהנושא של הביוב, שדיברנו על זה פה, אני חושב בעבר, סוף סוף נחתם מכרז, והולכים לפרוס בכל הארץ את הניטור בביוב, שזה בדיוק הזמן לעשות את זה גם כדי לזהות את הווריאנטים. אני רוצה לומר שהאומיקרון נמצא כאן, אבל עצם זה שלא מכניסים עכשיו אנשים מחול, אנחנו מאטים את הכניסה, וראינו מהזן דלתא שיש לזה משמעות. כשהיה את זן הדלתא, נכנסו לפה, לא השקענו בזה מספיק מאמצים, ואתם זוכרים מה קרה ביולי אחרי מספר חודשים. יש כאן כבר הדבקה בקהילה של מקרים בודדים, כלומר אנשים שכבר נדבקו בארץ, אבל כמה שנעט את הכניסה, אנחנו נרוויח זמן. אם ננצל את הזמן, זה טוב. אם לא ננצל את הזמן, כמו שצערי עשינו בין עגלים במחאות, אז זה יהיה רע מאוד. נדב, איך מסבירים את העלייה במקדם ההדבקה? אנחנו יודעים שהוא 1.1 עכשיו, אמנם לא מספרים גבוהים או מבהילים, אבל בכל זאת יש עלייה. איך מסבירים? מה נובעת עלייה כזאת? אז קודם כל חייבים לומר שכיום ההדבקה היא בכל המגזרים. כלומר, אין איזה מגזר אחד, אתם זוכרים, בעבר הדברים מאוד דינמיים. לפעמים זה היה בחברה הכללית, חוזרים מחו"ל, לפעמים זה היה בחברה החרדית, לפעמים בחברה הערבית. עכשיו אנחנו רואים את זה בכל המגזרים. לילדים עכשיו יש פקטור משמעותי, מה שלא היה כל כך בגלים קודמים, התפרצויות קודמות. לכן חיסון הילדים הוא יהיה קריטי, וחייבים לחסן כמה שיותר מהר. ופשוט אנחנו רואים שלצערנו יש התרופפות גם בנושא של שימוש במסכות, גם בנושא של תו ירוק שלא תמיד דוחפים אותו. בשבוע, שבועיים האחרונים, מבחינת התקנות, הולכים להחמיר את הדברים האלה. אני חושב שהממשלה כעת, שבסך הכל כן משתדלת להשאיר את המשק כמה שיותר פתוח, יחד עם החיסונים ודברים אחרים, עושה את הדברים נכון. ולגבי כל הנושא של חזרה מחול, לקחנו את הזמן, כי אנחנו צריכים להבין, ואנחנו עדיין לא יודעים מספיק טוב, מעבר לזה שהאומיקרון מדביק יותר מהר, מה באמת ההשפעה הקלינית שלו. אנחנו עדיין מעט באי ודאות, אבל יש לנו את הוודאות שהחיסונים הם דבר שהוא מאוד מאוד מרכזי,
כדאי שכולם יתחסנו, וגם כדאי שנצמצם את הפערים, כי בעבודה שעכשיו עשינו, שתפורסם במרכז טאוב, אנחנו ראינו, וגם חוקרים אחרים הראו את זה, שיש קשר במצב סוציו-אקונומי להתחסנות. בערים עם מצב סוציו-אקונומי גבוה יותר, יש יותר התחסנות. זה אומר שצריך להשקיע, ולא סתם רק להציע את החיסון, אלא להיות מאוד מאוד אקטיביים במקומות שהם יותר מועדים, כדי שלא נגדיל את הפערים. טוב נדב, אנחנו מאוד מודים לך על הסיפור הזה. תודה רבה, פרופסור נדב דודוביץ'. ולכו להתחסן, כן, נו, אין מה, זהו. אני את הבן שלי חיסנתי. בסדר גמור? כן. כולם התחסנו אמת, אבל גם הקטן שהוא מתחת ל-12. בסדר גמור. טוב. דוקטור גאיל תלשיר, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב, שלומכם. טוב, אז נדבר קצת על הכיוונים הפוליטיים של מה שקורה היום. אולי נתחיל דווקא בסיפור של טראמפ, שככה תופס כותרות ביממה האחרונה, ברק רביד ראיין אותו. ידיעות אחרונות, צריך לומר. כן, והתגובה של טראמפ לנתניהו היא כמעט מעליבה, נכון? אם אנחנו מסתכלים על הדינמיקה של החשיפה הזאת של ברק רביד, מה שאנחנו למעשה רואים זה את האופן שבו טראמפ לוקח באופן אישי את העלבון של נתניהו. וקלאסיקה טראמפ. קלאסיקה טראמפ, אבל מיד נדבר, אולי זה גם קלאסיקת נתניהו. כלומר, בואו נסתכל רגע על הדוגמה של טראמפ, ואחרי זה נסתכל על שאר אירועי השבוע דרך נתניהו הגיב ממש לפני זמן קצר, הוא אמר, אני מאוד מכבד ומעריך וככה וככה את טראמפ, אבל יחסי ישראל, ארה״ב חשובים לי, ולכן בירכתי את ביידן. אז בואו נסתכל רגע על האירוע. האירוע הוא כמובן, ברגע שכמובן מודיעים על תוצאות הבחירות בארה״ב, אנחנו רואים שתוך זמן קצר מאוד מתחילות המדינות, בעצם המנהיגי המנהיגות המדינות לברך את טראמפ, ואתם זוכרים שבישראל יש ביקורת הולכת וגדלה על נתניהו שמתמהמה ומתמהמה ומתמהמה. איך זה נראה מהצד של טראמפ? טראמפ אומר לנו, נתניהו היה הראשון שקפץ לברך את ביידן, ולא רק זה, להזכיר גם את היחסים הקרובים האישיים. שזה לא נכון. שזה לא נכון כשאתה מסתכל על עוד מנהיגים של מדינות, אבל בין מי היה נתניהו הראשון? בין האנשים שהזכיר טראמפ, פוטין ובולסנרו והמנהיגים, שהם בעצם המנהיגים של הברית האישית של טראמפ, נתניהו והאנשים אחרים, שהם המנהיגים שיצרו ברית שהיא גם אידיאולוגית וגם בסגנון הפוליטיקה וגם אולי בסגנון הפופוליסטי. והסיפור שטראמפ בעצם הביא לנו לקדמת הבמה זה השאלה של הנאמנות האישית. כלומר, מה שהוא ציפה מנתניהו זה שנתניהו או יגיד הבחירות, התוצאות בעייתיות, או ישעה עוד ועוד את הברכה הזאת. למה? בגלל נאמנות אישית. למה זה כל כך, מול מה עומדת הנאמנות האישית הזאת? מול שלטון החוק. הרשויות בארצות הברית קבעו מי המנצח. הוא לא הכיר בזה. הוא לא הכיר הוא בזה, לא והוא בזה. ציפה שהנאמנות האישית תיצור האמין ברית כזאת. כמו שהוא ציפה גם בכל מי שסובב אותו שם, שרים למיניהם, חברי, אני לא יודע מה שם, שהוא ציפה מהם, אתם תגידו שאני צודק והבחירות מזויפות. נכון, אבל מה שאותנו מעניין זה איך זה נראה, איך משפיעים יחסים אישיים כל כך קרובים, בעצם על הזיקה בין שתי המדינות. נתניהו בתגובה הממלכתית שלו של עכשיו, בעצם אומר, זה אחרת זה היה מסכן את יחסי ארצות הברית. בדיוק, זה מה שהוא אומר. ראינו שהתגובה של ביידן חזרה לסרטון הברכה של נתניהו התעכבה כחודש עד שהוא הרים חזרה טלפון. כלומר, אנחנו רואים כמה יחסים אישיים בעצם כן מעצבים יחסים בין מדינות, ואני חושבת כאילו לוקח את זה לקצה, כי בעצם מאחורי הקלעים אנחנו יודעים שזה לגמרי ככה. כשרבין הגיע לארצות הברית, מאוד התרשמו מהאישיות שלו והיה לזה הרבה מאוד השפעה. אנחנו יודעים שזה כן עובד ככה, אבל עכשיו כל מה זה היה במעטה כאילו לא, זה בין המדינות, ובמקום הזה זה אומר לנו זה לגמרי אישי. זה גם לגמרי אישי, וגם הציפייה של טראמפ הייתה שהנאמנות האישית היא בעצם זאת שתכתיב את ההתנהגות של נתניהו, בעיקר שטראמפ אומר חכה חכה אני אחזור. כלומר, זה בעצם הציפייה, אבל אני כן חושבת שזה נקודה טובה לעבור לזירה הבאה ולראות מההקלטות של מנדלבליט שגם פורסמו השבוע, איך אנחנו למעשה רואים את אותה דינמיקה. כי מה ההדלפות האלה למעשה אמרו? מנדלבליט אומר, אני מבין שנאמנות אישית הולכת לסכן את ה-DNA, גם של תקשורת חופשית וגם של הדמוקרטיה הישראלית. מה זה אומר? זה בדיוק אותו טיעון. הטיעון אומר שנתניהו העדיף, לפי מה שמנדלבליט הבין, או לפחות אמר,
את הנאמנות האישית לא על התפקוד לפי שלטון החוק או לפי העקרונות הכללים של הדמוקרטיה. זאת הדינמיקה שעליה מצביע מנדלבליט כדינמיקה מאוד מאוד מסוכנת. ואני חושבת שזה מעניין שזה מגיע ממנדלבליט שהוא מינוי של נתניהו. כלומר, הסיפור... שכל מה שנוהגים לשכוח את זה, שמנדלבליט הוא מינוי של נתניהו, הוא הביא אותו. כמובן, גם מנדלבליט וגם אלשיך וגם התפקידים הבכירים האחרים, וכאן אנחנו רואים בדיוק את הדינמיקה הזאת. אנחנו רוצים שיהיו תפקידים שהם תפקידים שיש בהם גם את הממד של מינוי פוליטי, זה בסדר גמור, אבל אתה צפוי להיות קודם כל מקצוען, וזה מה שבעצם טראמפ ביקש מנתניהו להפר, ומה שנתניהו ביקש ממנדלבליט. מי שמקשיב לעדות של ניר חפץ ומחכה לרגולציה, הוא לא יקבל אותה, אבל הוא כן יקבל את העובדה, את העומק ואת הצורך ואת הרצון של נתניהו להתעסק עם התקשורת על חשבון מיליון דברים אחרים. אומר את זה ניר חפץ בעדות בצורה די ברורה. נכון. שזה גם פחות או יותר אותו פקד. קודם כל, ניר חפץ לא אמור לתת את הרגולציה. אז במובן הזה, חוץ מהמסמך הגרוס שאלוביץ' העביר לנתניהו דרך חפץ, מה שחפץ אמון עליו, זה באמת הזירה התקשורתית, ומה שגם... עוצמת הקשר של נתניהו והרצון של נתניהו להגיע ולשלוט בתקשורת. זה מה שחפץ מביא. זה מה שהוא מביא, והוא מביא את החשיבות של אתר וואלה בימי הבחירות של 2015, כאתר המרכזי מבחינת הדיגיטל. אז זה הסיפור, למרות שוואלה הוא קייס נורא לא קלאסי. הקייס של ערוץ 20, הקייס של ישראל היום, הם קייסים הרבה יותר קלאסיים, כי זה ממש מדיות שהיו משועבדות להובלה של נתניהו ותומכי נתניהו. ערוץ וואלה זה בדיוק הדוגמה שמראה לנו, ערוץ שהוא לא היה משועבד לאינטרסים של נתניהו, ואיך אתה מנסה דרך הקשר עם בעל ההון, ודרך הקשר עם המנכ״ל, ודרך המינוי של ניר חפץ כאיש שהוא ה-go-in. שלדעתי אחת מנקודות התורפה בכל הסיפור. מה יש לו כבר להתעסק עם וואלה לנתניהו, כשיש לו ביד כל כך הרבה כלי תקשורת אחרים? זו שאלה שתישאל שם. זו שאלה שתישאל, אבל חפץ נותן את התשובה, והתשובה יחסית פשוטה. הוא אומר, בימים של בחירות, אתר וואלה כאתר של דיגיטל, כן היה מאוד מרכזי מבחינת נתניהו, ואנחנו מסתכלים פה על איך נתניהו ראה את הזירה הזאת. כמובן שהעמדה של ההגנה מנסה לפרק את הסיפור הזה וללכת ולהגיד, רק שנייה, אם וואלה היה בעצם עוין לנתניהו, אז אין פה את הכך וטן שהתביעה פועלת. בואי נגיד עוד מילה לגבי הבקשה של משפחת נתניהו להבטח, להמשיך להבטח את שרה ואת יאיר ואת אבנר. אז התשובה היא שזו החלטה של הגופים המקצועיים, ולכן זה לא, זה אמור להיות לא החלטה פוליטית. אבל זו החלטה חריגה. זה, כמובן שזו החלטה חריגה, והבקשה היא בקשה חריגה. במדינה שלנו כידוע. נכון, אבל זה הסיפור של הממשלה הזאת. אנחנו תכף נדבר על השאלה מה עשתה הממשלה הזאת בחצי שנה שלה, וחלק ממה שהיא מנסה לעשות זה להחזיר את הפסים לפסים שהם החלטות מקצועיות. זה לא עניין שהוא בעד או נגד נתניהו. אין לנו הרבה זמן, אז אולי במילה אחת... תגיד משהו על החצי שנה, זה הזמן. משפט אחד על החצי שנה. אז אולי כדאי להגיד שבאמת הליבה של הממשלה הזאת אמורה להיות להחזיר את ישראל לתפקוד. השאלה הגדולה אחרי העברת התקציב זה האם הממשלה הזאת תצליח לשרוד גם את הצבעות אי האמון וגם את הריבים. שורדת בינתיים, החשמל, הוועדת... נכון, בינתיים שורדת. מה שאנחנו רואים... דברים שהוגברו כמוקשים... הם עברו אותם. נכון, מה שאנחנו רואים, וזה אולי החיבור לסיפור של כללי המשחק והסכנה לדמוקרטיה, זה שהאופוזיציה מסרבת לתפקד כאופוזיציה. לכן הם לא נכנסים לוועדות, לכן הם עוסקים בעיקר בדברים של החושות מבחוץ. למרות שמאשים את הקואליציה, הם אומרים, אתם לא נותנים לנו מספיק נציגים בוועדות, כן? נכון. הם מפילים את זה על הצד השני. נכון, כמובן שהקואליציה פה היא מאוד כוחנית, הריכוז של העמדות כוח הכלכליות בידיים של ישראל ביתנו וכולי וכולי. אבל מצד שני, האופוזיציה, שזה אנחנו כציבור רוצים שהאופוזיציה תילחם ותוודא שאכן יש ביקורת על הפעולות של הממשלה, ואת זה האופוזיציה לא עושה בגלל הסיפור שעדיין זה נמשך להיות נאמנות או לא נאמנות לנתניהו. אנחנו רואים שזה מתפורר, כלומר שגם הח"כים שאומרים שהם לא יקוזזו וגם הציוויים שמגיעים איתם יושב ראש האופוזיציה, למעשה אנחנו רואים שזה מתפורר והאופוזיציה משוות בעצם לעשות את התפקיד שלה. דוקטור גאיל תלשיר, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה על השיחה הזאת. השיחה הבאה שלנו עוסקת בענייני ביטחון. יש כאלה פה ושם. מה אתה אומר? כן? פה ושם. חשבתי ששמו את המכשול והכל הסתדר. כן, אוח, מעניין, כן. אז בהקשר הזה. דוקטור דורון אביטל, חבר כנסת לשעבר, צריך לומר, במפלגת העבודה, אלוף משנה במילואים, לשעבר מפקד סיירת מטכ"ל. שלום, מה שלומך?
שלום, תיקון מפלגת קדימה, אבל כן, חבר הכנסת של קדימה. נסתרות ההיסטוריה. איך נזכור את קודם? הסתובבנו שם בכל כך הרבה מקומות, בסדר, נו. אוקיי, אז בואו נתחיל באמת העניין הזה של החומה, הטענה שעולה. אוקיי, הנה אנחנו ממשיכים להגן על עצמנו, ולא מספיק שמים על העניין של לראות את האסון קדימה ולהתקיף. שקעת הרזל, המכשול, אנחנו מגוננים כל הזמן. כמובן, לא צריך להנמיך מהמקום שבו הנדסה והגנה ומיגון, זה יכול להיות כיפת ברזל, זה יכול להיות התווך התת-קרקעי, זה יכול להיות החומה בגבול מצרים, שמקלה עלינו לא רק בסוגיות ביטחוניות, גם בסוגיות של הברחות, אבל אין ספק שמיגון יתר יכול למנוע ממך לראות, לצפות פני עתיד, וליצור את הדינמיקה הבריאה, איך להתמודד עם אתגרי העתיד. אני תמיד חושב על ההבחנה בין גדר וחומה. בגדר, אנחנו דור של לבנון, מרדפים, תנועה לאורך הגדר, זה עדיין יש שם משהו מאוד דינמי, חומה זה כבר הרגשה של חסימה, של תווך, מאוד מאוד צריך גם להיזהר, לא למגן את עצמנו לדעת. יש בדיחה ידועה, אני אשתף אותה עם הציבור, על אותו קפצן בפריז, שעומד, יש העצים מוקפים בגדרות, והוא מחזיק את הגדר מבחוץ, הוא אומר, תנו לי לצאת החוצה. כשאתה חוסם את עצמך מכל צד, לא ברוך אם אתה בפנים או בחוץ. אבל דווקא מהבחינה הזאת, זה מטריד, כי החליטו לקרוא למכשול מכשול, ומכשול זה בדרך כלל דבר שעוברים עליו באיזשהו שלב, ומתגברים עליו. לא, אבל יכול להיות שזה דווקא אינטליגנטי, להגיד שזה מכשול בכדי שהמפקדים ומקבלי ההחלטות יבינו שזה בסך הכל מעכב, אבל עדיין צריך מדיניות רחבה וכוללת, ולא באמת להירדם מאחורי קו מז'ינו האפשרי. אבל השאלה אם המדיניות הזאת היא בכלל אפשרית. כלומר, אנחנו יודעים שכן יש מסע ומתן עם חמאס כל הזמן, למרות שהדברים לא נאמרים לגמרי באופן גלוי. וברגע שחמאס, ברגע שכל הזמן בתיווך המצרי, ברגע שהמצרים הולכים יותר כנראה עם הכיוון שלנו, אז חמאס השבוע כבר מתעוררים וצועקים אבל הם כבר חזרו בהם. כן, אבל זה כל הזמן קיים המשחק הזה. השאלה אם בכלל יש מי לדבר בצד השני. אז אני חושב, אבל קודם כל אני רוצה להגיד, אני רוצה להזכיר לכולנו שהתנועה הציונית ומקימי הארץ הזאת תמיד היו, המדיניות שלהם הייתה פרואקטיבית. כאילו, אתה כל הזמן חושב איך אתה מניע את הגלגלים של ההיסטוריה קדימה. ויכול להיות שאנחנו נרדמנו, התמכרנו לאיזו חוויה של ממש איך מונעים את האפשרויות קדימה. אז במקביל, כמובן, כיפת ברזל מאפשרת לך פרק זמן שאת יכולה להיערך להתקפה. תווך תת-קרקעי מונע כניסה של מנהרות ומאפשר לך להגיב. אבל אסור לאבד את תחושת המומנטום, את הפרואקטיביות. אנחנו חייבים לזכור שברגע שאתה לגמרי ממוגן ומאבד את היכולת הדינמית, הפרואקטיבית, ולא רואה פני עתיד, גם מדיני וגם ביטחוני, הדברים מסוכנים. אז הנה, בוא, בדיוק העניין הזה של המדיני. השאלה כמה מכשולים מהסוג הזה, כל סוגי הגנה, משחררים אותנו מהצורך לקיים מסע ומתן מדיני. לא, אני תמיד התבדחתי, תמיד התלוצצתי עם אמיר פרץ, והייתי אומר לו שהוא אחראי לשלטונו של ביבי, כי האחריות שלו לכיפת ברזל. אנחנו הרדמנו תחת אשליה שיש כיפת ברזל, יש הגנה הרמטית, ועכשיו אפשר פשוט להמתין. אז צריך לפעול בכל החזיתות. זה כמובן פרואקטיביות גם בביטחוני, אני לא מדבר רק על המדיני, אבל כמובן צריך לחשוב קדימה, לאן אנחנו, איזה תמונה של מזרח תיכון אנחנו רוצים לבנות, מה אפשרי, אני לא אוטופי לגבי האפשרויות, אבל צריך להיות כל הזמן פרואקטיבי, קדימה. אבל אנחנו ממש לא פרואקטיביים בעניין הזה. אני חייב לספר סיפור, אפרופו זה. כן, אפרופו אינסידנט מלחמת לבנון, שלום הגליל, זה המון שנים אחורה, אבל רגע כזה בצידון, שאנחנו בתנועה מצפון לדרום, כי נחתנו מהים, וכל עוד אתה בתנועה ובדינמיקה של הקרב, אתה שולט בקרב, היוזמה אצלך, הכל עובד. ואז קיבלנו פקודה לעצור, אנחנו עוצרים בצומת, ועכשיו אתה חוטף, עכשיו אתה מאבד טנק, עכשיו אתה מאבד לוחמים, עכשיו זה קרב חילוץ. אין, אם אין תנועת קדימה לעבר יעד, שאנחנו יש עליו איזה קונצנזוס חברתי, לאומי, אז אתה מתחיל לחשוב רק במונחים של חסימה. אבל השאלה אם אומרים... אם אני זוכר את זה נכון, עד שמגיע שם יאיה, נכון? וזירז את העניינים. אני צודק? זה קרב אחר, אבל גם סיפור יאיה. לא רחוק אחד מהשני. לא רחוק, אותו נכון. הכל באותה חזית. אני רוצה גם להזכיר לנו אולי, אפרופו זה... רק רציתי לציין שאנחנו בכל זאת, אורי אמר, אנחנו לא כל כך פעילים, אנחנו מאוד פעילים למשל בזירה הסורית, ועל פי מקורות זרים גם בזירה האיראנית. אז השאלה אם אפשר להסביר למה במקום הזה אנחנו מאוד פעילים, ובחזית שנמצאת לנו ככה לכיוון עזה, אז אנחנו יותר ממגנים.
טוב, קודם כל במרחב הפעולה, השאלה היא כאילו מה האפשרויות, מה המודיעין, מה היכולות. יש לנו חיל אוויר מאוד מוצלח עם מודיעין מאוד מוצלח, ואנחנו יכולים לבצע מול הפרוקסי של איראן, גם במרחב הלבנוני וגם במרחב הסורי, ששם אנחנו לפי פרסומים זרים או לא לפי פרסומים זרים פולים, אנחנו יכולים לפעול. אז זה סיפור מורכב. אני, מצד שני, אני גם חייב להזהיר את אותנו ואת הציבור, שלא נחשוב שאיראן זה עזה. אנחנו פעמים חושב שאנחנו חושבים במונחים האסטרטגיה האיראנית שלנו, אנחנו מתייחסים אליה כאילו אפשר לסגור, לשבור, באופן שאנחנו סוגרים את עזה, לסגור את הסיפור האיראני. כמובן שלא. זה מחייב תמונה וגיאומטריה בינלאומית יותר רחבה. לגבי המיגון לדעת, אני תמיד חושב חשוב שנזכיר לעצמנו איך האויב או שכננו או האויבים שלנו רואים את עצמנו. לפעמים רואים אותנו בתור אתוס צלבני, ואני מזכיר לכם את הפייט של הצלבנים שממגנים את עצמם לדעת ומפסידים, הם ממוגנים לגמרי ומפסידים בקרב קרני חיטין. אז אני אומר פרו-דינמיות, פרו-אקטיביות, לחזור לרוח הבריאה שלנו. כן, אבל דורון, לא נשכח שיש לנו אמצעי לחימה מתקדמים וכל מיני שיטות, שההתקפה של היום היא לא ההתקפה שאנחנו אולי הכרנו אז בימים ההם, ואתה יכול לבנות את החומה ולהתקיף, ולהתקיף מכל כיוון, בכל דרך, בכל אפשרות, ממטוס שעומד בנגב ופוגע איפה שאתה רוצה בסופו של דבר. זה שדה חדש. נכון. אני אחרדת שעקרונות הלחימה במובן עמוק נשארים תמיד, העקרונות של האסטרטגיה, אבל זה שדה טכנולוגיה חדשה, וזה עובד לשני הצדדים, היכולות שלנו, יכולות הסייבר שלנו, יכולות הסייבר של האויב, התווך האווירי, מלאטים, העסק מאוד מאוד מורכב. אבל כשאתה מדבר על פרו-אקטיביות, כשאנחנו מסתכלים על עזה, ואם אנחנו לא, בוא נניח שמאוד מנסים להתקדם בקטע המדיני ולא מצליחים, איזה פרואקטיביות אתה מצפה לראות? אני חושב שבסוף אנחנו צריכים לחשוב כמובן אזורית. אני חושב שההישגים של הסכמי אברהם היו חשובים. במובן הזה אני לא חושב שהעדיפות תמיד להקשר הפלסטיני מקדימה את ההקשר הרחב. אבל להפעיל בעצם את שתי השכנות שאיתם אנחנו בהסכמי שלום, שזה מצרים וירדן, בשתי החזיתות. אני חושב שיש לדוגמה התחממות מעניינת ביחסים עם ירדן. אני ראיתי צער החוץ לפיד במצרים. בעצם אלה שני המנופים שלנו ביחס לפתרונות אפשריים בשני המרחבים האלה, ואת המנופים האלה צריך להפעיל. אז נראה לך שפועלים בכיוון הנכון כרגע? אני לא ראיתי הגדרת הכיוון, אבל ואני לא בטוח, הממשלה הזאת הכריעה שבעצם היא לא מכריעה לגבי הקונצנזוס של היעד, האם היעד הוא באמת חזרה לעקרונות של מדינה פלסטינאית או אוטונומיה, או מה בדיוק היעד, יש פה איזו הסכמה לא להסכים. טוב, זו קואליציה בעייתית, כן. כן, אבל דבר אחד בטוח, ששני המנופים, שזה ירדן ומצרים, שבהם יש לנו הסכמי שלום, הם צריכים להיות האדנים שעליהם אפשר לבנות כל פתרון עתידי. תודה, דורון אביטל, דוקטור דורון אביטל, חבר כנסת קדימה לשעבר, תודה רבה. תודה רבה. לראות קדימה, תודה רבה. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה, נכון? כן, להפסקה. רק כך נמשיך. מיד נמשיך. מחר בתוכנית, שענן סטריט, אבישג סמבר, פרופסור גליה רב, מנדי ביטן והדר לוי עברה לגור במסעי. יש לי 12 מטר חדר שינה, 12 מטר סלון, 12 מטר חדר אוכל, 12 מטר מטבח, כבר עברתי את 40 מטר. אבל הכל זה אותו 12 מטר. נכון, אבל זה מודולרי. להתראות מחר אחרי החדשות. מוכנים לחמש דקות תורה? כן! אנחנו יודעים ממחקרים שחלק גדול מהאישיות של ילדים מתעצב עד גיל 7. אתם צריכו לנסוע לבד באוטובוס ולהגיע בכוחות עצמכם. לבד. במובנים מסוימים, הילדים שהיינו זה המבוגרים שהפכנו להיות. להיות לבד! עלית פה על משהו. כן. אני עושה דיאטה. עולם קטן, סדרה חדשה, ראשון אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. שרינה, בוכה, מה קורה לך? לא יכול לראות אותה בוכה. אני רוצה לחיות איתך, ואני אוהבת אותך, אבל אני לא רוצה שתגרום לי ללכת. טיפול זוגי, שני אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות טיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. טיבני סנטר!
אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. ישראל מתייבשת? וגיפם, טיפול אינטימי ביובש ובצריבה בנרתיק לבנות 50 ומעלה. עכשיו לנושא פחות מלבב, שמאוד לא נוח לדבר עליו, אבל אין לנו ברירה. אבל צריך לדבר עליו. כי זה המצב, וחשוב לדבר עליו כמה שיותר. אנחנו כמובן מדברים על סיפור החשד לאונס, נכון? בתל אביב של בן 15, ובעניין הזה אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לפרופסור לימור עציוני. ערב טוב. שאת מומחית למשפט פלילי, גם כתבת ספר ממש בנושא הזה, נוער במשפט פלילי. אז אנחנו שומעים את החשדות המאוד מאוד קשים. דבר ראשון אני רוצה לשאול אותך, איך קורה שלוקח שבועיים עד שהוא מוזמן לחקירה? זה משהו שהוא סטנדרטי? דבר שבהחלט יכול להיות, כי חקירה לוקח זמן עד שמגיעים לכאורה הפוגע, ולכן צריך לבדוק אם יש באמת דברים אחרים או נפגעות אחרות או מקרים אחרים שצריך לבדוק אותם. ובאמת עדיף להגיע לחשוד כמה שיותר מוכנים, עם יותר חומר, כנראה שימתינו לעוד דברים ועוד פעולות חקירה. עניין היה שחלק מהדיווחים אתמול אמרו שגם החשוד הגיע מאוד מוכן. כמובן שחשוד מגיע מאוד מוכן. חשוד, כל מי שמגיע למשטרה מקבל הדרכה, הכנה, הכוונה, בין אם מדובר בנפגעת שמגיעה בזמן להדרכה ובעצם סיוע, וגם חשודים מגיעים מוכנים מאוד. אז נכון שזה לוקח זמן, אבל אני לא חושב שזה פוגע בחקר האמת, גם כשמגיעים מוכנים לחקירה וגם בחלוף שבוע או שבועיים. בוא ניכנס רגע לאחריות הפלילית. 15 זה אחריות פלילית מלאה, נכון? די, מגיל 12 אנחנו מדברים על אחריות פלילית במדינת ישראל. נפגעים ילדים רבים, נערים ונערות, הם גם פוגעים. ולכן גיל האחריות הפלילית בישראל הוא גיל 12. כלומר, 12 ויום אדם נושא באחריות למעשים שלו. זה נכון שגיל 15 הוא גיל מאוד מאוד צעיר, וישנם מגבלות מסוימות עד גיל 14 על פוגעים, על קטינים שהם עדים או על קטינים שהם נפגעים. אבל אדם בגיל 12 ויום שפגע גם עבירת מין קשה, הוא נושא באחריות למעשים שלו. מה האחריות של מערכת החינוך? כי נאמרו אתמול הרבה מאוד דברים על אותו בחור שהיה במערכת החדרת קודם לכן, בבתי ספר אחרים, ואולי גם שם הוא פועל באופן הזה, ואולי מה הצוות ידע מהדבר הזה? יש חובה להתקן? כן, אז קודם כל, עניין של חובת דיווח. יש לנו בעיה מאוד קשה בארץ, שאנחנו לא באמת מכוונים או יודעים את כל הכללים בכל המערכת. אדם יכול לעבור ממערכת חינוך אחת מקום אחר, ולא נדע שהוא בעצם פוגע. יש כל מיני חוקים שנדחה התוקף שלהם, ולכן אפילו אנשי חינוך בעצמם שיכולים לעסוק בעבודה עם קטינים, לא בהכרח יודעים את הרקע הפלילי שלהם. קל וחומר כשמדובר בילדים ונערים שעוברים מבית ספר אחד לשני, אין לנו את אותו מנגנון, אין רגולציה באמת בעניינים רבים בארץ בהקשרים של עבירות מין, וזה דבר שפוגע ויוצר המון פגיעות בקרב קטינים, גם על ידי קטינים, כלומר, מרבית הפגיעות, צריך להבין, הן פגיעות של בני נוער על ידי אנשים שמוכרים להם, ואנחנו מוצאים שבאמת הרבה מאוד סטטיסטיקה יצאה בשנים האחרונות, ובטח אחרי תקופת הקורונה, ילדים נמצאים בביתם, נמצאים נפגעים על ידי בריונות ברשת, על ידי חברים שלהם, מכרים, ובני משפחה, ובאמת אין דיווח ואין יכולת לטפל בזה, ואחד הדברים החמורים ביותר בעיניי בהקשר הזה, זה שמערכת החינוך לא באמת לוקחת בשתי ידיים את המשימה הגדולה הזאת להנגיש את ההבנה של מה זה מניעת אלימות מינית, מה זו פגיעה מינית. יש כמה הצעות חוק שנמצאות בישראל כיום. ב-2019 הצעת חוק אחת ועברה עוד שנה ושוב הציעו איך לעשות תהליך שלם להנגיש לילדים את הזהירות ולמנוע פגיעות גם על ידי חברים, כי הרי לא תמיד יודעים מה זה פגיעה מינית, ולא תמיד יודעים להגיד לעשות את זה, לשיים את זה, לקרוא לזה בשם. סליחה? מה אומרת הצעת החוק הזאת? הצעת החוק היא מדהימה. היא עלתה על שולחן כבר במאי 2021, ודיברו באמת על האפשרות של חובה של שר החינוך לעשות רגולציה של הכשרה של אנשי מקצוע בתוך בתי הספר, ולא רק בכיתות י' א' וי'. אנחנו מוצאים פגיעות מיניות בגילאים מאוד מאוד צעירים. בכיתה ג', בכיתה ד', ילדים יושבים בבית, וההורים חושבים שהם במקום בטוח, אבל הם נחשפים לפורנוגרפיה, הם עוברים
עוברים פגיעות ברשת, הם נמצאים עם חברים ולא באמת יודעים מהם הכללים הנכונים, ומה זה התנהגות מינית בטוחה, מיטבית, בריאה, נכונה. היבטים של פורנוגרפיה ופגיעות קשות לא יוצרות התנהגות מינית ראויה, ואז אנחנו מוצאים פגיעות בגיל 15 כבר, ובגיל 14. בוא נדבר רגע על הצד של הקורבן במקרה הזה. קשה לכל מתלוננת, או לכל מי שחוותה את החוויה הזאת של עברה מין להתלונן, בוודאי ובוודאי שקשה לנערות בגיל הזה. אני שנים מגיעה לכאן ושנים מלווה נפגעות תקיפה מינית בכל הרבדים, ילדות, נערות, נשים וגם גברים וילדים ונערים צעירים. הקושי האדיר הוא באמת במפגש מעבר לפגיעה, נשים הרגע את הפגיעה בצד, המפגש עם מערכת אכיפת החוק היא קשה, המפגש קשה מאוד, ההתנהלות היא מאוד לא פשוטה לנפגעי עבירה, ואחר כך זה גם מתמשך אל עבר בתי המשפט. דברים מאוד קטנים שנראים לנו טריוויאליים, העובדה שנפגעת עבירה בסופו של יום מגיעה לבית משפט ואין לה איפה לשבת בשקט, מבלי להיפגש עם הפוגע ומשפחתו ועורך הדין שלו וכולי. דברים קטנים ומינימליים, והגישה במשטרת ישראל והחוסר הבנה לעתים של מה המשמעות של חוסר היכולת לדבר ולבטא את הדברים, ולהציג אותם בצורה נכונה, יוצר מצב מאוד מאוד קשה אצל נפגעות, ומכאן אנחנו מוצאים שלא רוצות לדווח, הפחד. איך יכול להיות שאנחנו נמצאים בשנה הזאת, שכל כך הרבה שנים השיח הזה קיים, מיטו העלה את זה עוד יותר לכותרות, איך יכול להיות שאנחנו במקום הזה, ועדיין אנחנו שומעים את הדברים האלה, שהם נכון. כל כך בסיסיים. אז הכי מדהים שיש, אנחנו דנים בזה שוב ושוב ושוב, יש כל כך הרבה הצעות, אז נכון שהיה לנו שנתיים קורונה, והתמודדנו עם דברים חשובים לא פחות של בריאות, אבל בתוך פרק הזמן הזה, אנשים היו סגורים בבתיהם, הפגיעות היו הרבה יותר גדולות, והמימדים עכשיו נחשפים. אנחנו מוצאים את עצמנו עם הרבה מאוד תוכניות, אני מזמינה את שרת החינוך לשבת לדבר איתי, יש לי רשימה ארוכה של to-do list, שניתן לעשות כדי למנוע את הפעילות הזאת, ואנחנו לא עושים באמת את מה שצריך. אנחנו רוצים מספיק לדבר על עוד פרשה, משה חוגג, הכל על פי החשד, הוא עצור, טוב, זה התחיל בתור פרשה כלכלית והפך להיות פרשה מינית שדי מחרידה לכאורה. גם מינית. כן. אנחנו מסתכלים על הרשימה, שוב, עוצמתו של האיש החזק, אני לא יודע איך לקרוא לזה אחרת, ולהסתכל על זה מהצד, ואני מכיר את האיש, אני חייב לומר, זה מפחיד. אני אגיד לך מה מדאיג אותי יותר מכל. משהו שאני נחשפת אליו בעבודתי היומיומית עם בני נוער. זו עובדה שבקלות רבה מאוד, ילדים, נערים, נערות, הופכים להיות קורבנות לניצול מיני, ומבלי להתייחס ספציפית לחשדות, כי שוב, חזקת החפות נמצאת כאן, ועד שאדם לא הוכח וכולי, הרשעתו וכולי, אנחנו לא ניגע בזה. אבל כן, יש איזשהו משהו מאוד מדאיג בתופעה של ניצול מיני של ילדים, ונערים ונערות. בעבור סכום מאוד מאוד קטן, אנחנו מוצאים הרבה מאוד ילדים ונערות שנמצאות ברחובות, ובעצם אפילו ובסוג של מסיבות מיני. במסיבות שמובטחים, אם לא כסף, אז כל מיני טובות הנאה או כספים או דברים. זה בעיקר חבר'ה שהמעמד הסוציו-אקונומי שלהם נמוך יותר, ולכן הם מסתנברים או לא בהכרח? אז אני ממש, את יודעת, אני רואה בחדשות ובעיתונות, כותבים בית ספר יוקרתי בתל אביב, וכל מיני ניסיון למצוא חריגות במצבים שמדובר. אין קשר. אנחנו מוצאים נערות ונערים שנפגעים בכל הרבדים ובכל שכבות אוכלוסייה. אנחנו מוצאים, ואני לא מדברת רק על נערות בסיכון, כשאנחנו רואים אותם במעונות, אלא ממש נערות ונערים שרוצות פרסום, נערות שרוצות פרסום ורוצות להגיע למקומות. אני ממש מבלי להתייחס ספציפית למקרה. אבל אנחנו כן יודעים שזה סוג של, שבאים, זה חבורות. זה מפחיד אולי יותר מכל דבר אחר. בוודאי. זה הופך להיות מין, אני לא רוצה להשתמש כאן במילים קשות, אבל זה הופך למשהו פשוט היום ונורא. אני אומר כזה דבר. העובדה שמדובר בניסיון לעלות, לנצל את הקטינים בקבוצה, ולתת להן איזושהי הטבה כזו או אחרת, או פרסום. היום פרסום שווה הרבה מאוד להרבה מאוד נערים ונערות, שהם לא באמת יודעים איך להתמודד עם זה. ואם מובטח לנערה פרסום עם איש מפורסם וידוען, ורואים אותה בטלוויזיה, אז תתפתה ותנוצל, ואנחנו צריכים להבין, וזה השידול הזנות, נכון? בדיוק, שקטינים, אין לנו את עבירת הזנות לא מוגדרת בחוק הפלילי. זה לא עבירה
בעצם כן. לעסוק בזנות, אבל כל מה שעוטף את הזנות, החיים, לצרוך זנות זו עבירה. כל מה שקשור לצריכת זנות ולחיות כן. על רווחי זונה, וכל מה שקשור לניצול והחזקת מקום לשם זנות וכולי, יש הרבה מאוד דברים שעוטפים את הזנות, ובעצם מאפשרים, אותם אנחנו מנסים למנוע, זה הערך המוגן שננסים למנוע, ואנחנו רואים שהרבה מאוד ילדים והרבה מאוד נערים, ובואו תשים פה משהו מאוד נכון, חשוב נכון, על, נכון, על השולחן, נכון. נערים, לא רק נערות, נכון. נפגעים חדשות, נפגרים. שהם עוד יותר זה אחד הדברים בדיוק שהם ממש טראומטיים, כי אנחנו מוצאים שדווקא נשים כן מדברות, וגברים ונערים פחות מדברים, כי אנחנו עדיין חברה מאוד שמרנית, מאוד סגורה. לימור עציוני, אנחנו רוצים להודות לך, כמו תמיד, על השיחה החשובה והמעניינת הזאת. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ערב טוב. טוב, עכשיו זה נשמע כאילו זה משהו שממש כיף לדבר עליו, חסית, למרות שהוא לגמרי לא. דוקטור יהודן רופא, שלום לך, ערב טוב. שלום לכם. אז... בוא נגדיר אותך מומחה לפקקים, כן? למרות שהטייטל המלא... רופא לפקקים. הטייטל המלא מרצה בכיר לתכנון עירוני באוניברסיטת בן גוריון. בוא נדבר על עניין הפקקים, ואיך בעצם אנחנו כן יכולים להתמודד עם הבעיה הזאת, שהופכת להיות בעיה שאין כבר בן אדם שלא חש בה. תראו, פקקים זה סימפטום, זה לא בעיה. אפשר להגיד שכמו הרבה פעמים, הסימפטום הוא התחלה של הפתרון. כי כשיש לנו סימפטום למחלה, אז אנחנו הולכים לרופא. יוצר צורך לפתרון. אנחנו, לפעמים זה לא רופא, לפעמים אנחנו צריכים לשנות אורחות התנהגות. יש מי שהגדיר פעם את הנושא הזה של תחבורה ודרכים, הוא אמר להציע לחברה שיש בה בעיה של פקקים, לבנות עוד כבישים, זה בערך כמו להציע לאדם שמן להרחיב חור בחגורה. כן. זאת אומרת, וזה פחות או יותר מה שאנחנו עשינו במשך... טוב, אבל אנחנו צריכים... 40 שנה לפחות. צריכים להסתכל קדימה. מה? איך נצא מזה? איך נצא מזה? בקושי. ביוקר. כן. ועם זמן. כי תשתיות זה דבר שלוקח הרבה זמן לבנות. את התשתיות, ולא רק תשתיות, הערים שלנו כולם, השכונות שאנחנו עדיין בונים, זה לא השכונות שבנינו, השכונות שאנחנו עדיין בונים ועדיין מתכננים, הן ברובם שכונות שיהיו תלויות בכלי רכב פרטיים. עכשיו, כשמדברים למשל על אגרת גודש, להקטין את מספר החניות בתל אביב, כל הדברים האלה, הם לא תואמים את המציאות. כלומר, מה שמנסים לעשות זה להטיל עוד מיסים, עוד... לא. זה לא הטלה של עוד מיסים. אין לך באמת אפשרות עדיין להשתמש הרבה יותר בתחבורה הציבורית, כי היא לא מספיק מפותחת. קודם כל, זה לא הטלה, זה לא חייב להיות הטלה של עוד מיסים. כי אפשר לעשות, להטיל אגרת גודש, ובמקביל להכנסות של אגרת גודש, להוריד מיסים אחרים על רכב. זה פשוט דרך לקמת, ובמידה מסוימת להכניס כמרכיב בתוך השוק, את ה... עלות העודפת של כניסה למרכזי העיר בשעות מסוימות של היום, בעיקר בשעות השיא. זה פשוט, כשיש לך משאב והוא משאב ציבורי כמו דרך, אז אם אתה נותן אותו בחינם, או לא או בעלות נמוכה מדי, אז יש לך ביקוש עצום. עצום. כן. אם אתה, ואז בעצם מה שקורה נוצר תור, והפקק הוא התור. אבל אתה כאילו דוחה את הפקקים. כלומר, במקום שהפקקים יהיו בתוך תל אביב, בכניסה לתל אביב, הפקקים יהיו בחניונים הציבוריים שיהיו לפני תל אביב. כן, זה יכולה להיות סכנה, אבל בכל אופן, הרצון הוא, באמצעות אגרת הגודש, הרצון הוא בסופו של דבר להקטין את הביקוש. ושיותר אנשים, כשצריכים להגיע לתל אביב, או יחליטו אם זה בכלל טוב להם להגיע לתל אביב, ויכול להיות שיעדיפו לא להגיע, זה, ואז לא יהיה ביקוש, או שהם ישנו את הזמן שבהם הם מגיעים, או לפני או אחרי, כדי שלא... כן. בסופו של דבר, זה, אפילו אם זה יוריד 10%, זה יעשה שינוי גדול. כי הרבה פעמים הפקק נוצר לא 200%, הוא נוצר עוד 10%, עוד 15% שיש מעבר לקיבולת של הכביש. אז אפילו ה-15% האלה יכול להיות... הפתרון הוא באמת מסה של תחבורה ציבורית? כן. כן. שם הפתרון. הפתרון הוא מסה של תחבורה ציבורית. כן. ותכנון נכון של ה... ולשכנע שתחבורה ציבורית היא ברת שימוש, כי אתה מכיר את זה. לא, אבל תחבורה ציבורית, כדי שתחבורה ציבורית תהיה יעילה, אנחנו צריכים לתכנן את המרחב
העירוני בצורה כזאת שירכז אנשים בצפיפויות גדולות סביב התחבורה הציבורית, גם מגורים וגם תעסוקה. העניין שגם השיחה כל הזמן מתנהלת בעיקר סביב תל אביב, אבל פקקים מאוד גדולים יש ירושלים, זה סיוט להתנהל בירושלים, ואני מניחה שגם בחיפה וגם בבאר שבע, וכל הזמן מדברים על שיפור התחבורה הציבורית ומטרו בתל אביב והרכבת הקלה, ובערים הגדולות הנוספות השיח על זה הרבה פחות קיים. טוב, האמת היא שבירושלים, ירושלים הוא העיר אולי שהתחילה הכי מוקדם ובנתה את, ויש בה כבר התחלה של מערכת שמתפקדת. אבל זו רק התחלה, כן. בסדר, זה הקו הראשון, אבל בוא נגיד ככה, הקו הראשון כבר מתפקד יותר מ-10 שנים, ותל אביב הוא עדיין לא נוסע. כן. אז היא נמצאת כמה שנים לפני כולם. כמו שאמרתי, זה דבר שלוקח הרבה זמן. גם בחיפה, המטרונית עובדת כבר הרבה מאוד שנים. כן. ובסך הכל יש, יש להם תרומות משמעותיות. לא, אבל אם אתה רואה את הפקקים בירושלים, אתה לא מרגיש שהרכבת הקלה זה באמת הצלה. זה כיבונים רכבת קלה בירושלים, רק שלוקח להם המון המון זמן. זאת אומרת, בונים עוד שני קווים עכשיו. כן, בונים, כן. כן, אבל ירושלים, אבל ירושלים פורברה לדעת. כן, נכון. כן, שזה עוד יותר מקשה מבחינת התחבורה הציבורית. כלומר, אני גרה בסביבות ירושלים, ואוטובוס עובר פעם בשעה. אין לך בכלל דרך, גם אם אתה רוצה, להתנהל בתחבורה הציבורית. נכון. טוב, תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו מאוד מודים לך. תודה רבה. בבקשה. ורוצים לומר שלום לגאולה אבן שמצטרפת אלינו. שלום, שרון, שלום. מה שלומך? טוב מאוד, מה שלומכם? בסדר. לקחת שבוע חופש, אה? קיוויתי לטוס לחול, כן. שריינתי טיסה לחול, ובסוף נשארתי פה. אנחנו שמחים שנשארתי איתנו. כן, אז זהו, אז אני חושבת שנתקעתי פה. אז מה היום? בכל זאת שמחה להיות אצלכם, ואני מספרת לכם שיהיה איתנו מפקד מג"ב ירושלים, בעקבות סגירת תיק החקירה של שני לוחמי מג"ב שירו למוות באותו מחבל שדקר את אברהם אלמליח, אז הוא יהיה איתנו. מה הוא חושב על עצם החקירה ועל העובדה ש... והשאלה האם אנחנו בפניו של גל טרור. אורי הסתובב השבוע בכבישי יהודה ושומרון בעקבות התאונה הקטלנית שבה נהרגו בני משפחת מעודד. באזור בתרגיל, צומת אופרים, כן. כן, והוא יביא את הרשמים על מה שקורה שם בכבישים. יש המון טענות, אורי, שלא משתמשים בכבישים של... כן, המון טענות על כמובן עומס אדיר שהולך ונוצר שם. וכבישים שלא ראויים לנסיעה. כן, בדיוק. הרכבים הלא ראויים לנסיעה, שתופעה שלא ראיתי דבר, כל הרכב שני. הוא רכב שהוא, אין שום סיבה שהוא יהיה על הכביש, זאת אומרת, הוא רד מהכביש והוא זר והוא מסוכן מעין כמו. מפחיד, ממש. מפחיד. אז גם זה וגם נביא את באמת סיפורו של אדם מעורר השראה, תמיר גילת, הוא חולה סרטן, אבל הוא מוגדר על ידי רופאיו נס רפואי, הוא מתמודד עם הסרטן וגם מטפל בחולים אחרים, והשבוע פגשתי אותו ונביא את הסיפור שלו. וגם מלכת היופי בדימוס טיטי עיינה אותי איתנו, אגב תחרות מיס יוניברס, כן. תגידי תודה שלא היית, זה יהיה קשה לשבת לידה כמו שהיא נראית, שרון. אני מניחה שאת ואני מאוד מאוד נמוכות לידה גם. מאוד מאוד גמדה במקרה שלי לידה, מאוד מרשימה ומאוד יפה ומאוד אינטליגנטית. היא, אגב, תחרות מיס יוניברס בשבוע הבא, דווקא בעד התחרויות ונגד מה שקורה בשוק האופנה הישראלי. הנה קטע ממה שהיא אמרה, איך מתייחסים לדוגמניות כהות אור עדיין בישראל, הנה. מאז שהעדה האתיופית התחילו לעלות לישראל, אני הייתי בעצם הראשונה שהפכה להיות הפנים של כל מיני חברות בישראל, פרזנטורית. אני עד היום לא רואה שילוב של דוגמניות כהות אור בישראל מספיק טוב, מספיק חזק. אנחנו כחברה, כמדינה, עוד לא התקדמנו, זאת אומרת, איפה אנחנו, מדינה שמורכבת מכל כך הרבה תרבויות, מכל כך הרבה עמים שחיים כאן, דווקא למה לא להביא את, את, את השינוי, את השוני שיש בנו בפרונט? היא כל כך צודקת. כן. כן. אז גם היא. תבואו, גם שרון תהיה כמובן. תודה רבה. תודה רבה, גאולה אבן סער. טוב, אנחנו נשים להפסקה קצרה. יאללה, נחזור. ברן תרבות הערב בשבע. ענת גוב מדברת על החיים ועל המוות. הרומן התרבותי הלוהט בין ישראלים למרוקאים, ומהו הסרטון הנצפה ביותר ביוטיוב ישראל השנה. הערב בשבע. קובי שמר, איזה יופי, אה? He was waiting for this moment for so long. אבא
אבא, שמעתי את השיר שלך בגלץ. אני יודע, אני לא מעכל את זה. חיים. לא יכולתי שלא לשים לב שאיתנו יושב קובי שמר. הד קולך, שני, 9:45, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. עוד בן, עוד משפחה שהולכת להתפרק. זמן, אולי אשכיח את הכל. רצחו לי את האח וקוראים לו יוסף סלמסה. מתוך השבר שוב יגדור. לא יעזור לשבת בבית ולבכות. תבכי בחוץ, שאנשים ידעו מה עשו לנו. מה אמר שם שאני דיברתי? כל הגוף שלי רעת, אבל אחרי זה, אף אחד לא יעצור אותי. מה נשים אותי? מה נשים אותי? מה נשים אותי? מפחיד להביא בנים לעולם הזה. זמן אמת, רביעי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. למי שמתאמן כמו פרו, מגיע פלוס. דנונה פרו פלוס עם מגנזיום ועם סידן וויטמין D. דנונה. לשמיעה טבעית יותר. ריסם 1, מכשיר שמיעה מהפכני מבית אודיומדיק. חדש, קומפלקס תלמה בסקית אישית. במשרד או בגינה, כיף לאכול גם כחטיף. ענת ברזילאי, שחקנית, מחזאית, תסריטאית, יוצרת, ואת עם מחזר חדש, אהובת הקצין הבריטי. נכון, נכון. זה במסגרת חג המחזמר בהבימה, בניהולו האומנותי של אורי פסטר. אני רק חייבת להגיד, מוזיקה ופזמונים קובי לוריה, וזה מחזמר עם 13 משתתפים, שמתרחש בתקופת המנדט. וזה בעצם על סיפורים משפחתיים של המשפחה שלי, כן. תשתפי אותנו בזה. אז קודם כל, המשפחה שלי עלתה לתל אביב, הצד של אימא שלי, משפחת סולניק, שמככבת במחזמר, שאחת מהם גם הייתה ברונקה זלצמן, שחקנית במטאטה, וזה מערב את תיאטרון היתוש שמדמה את המטאטה. והיא הייתה פולניה אריסטוקרטית כזאת, שאהבה לעשות קונצרטים בבית ולהזמין את השכנים. ויום אחד, בדיוק בזמן עוצר, היא התעקשה לעשות קונצרט למורת רוחו של בעלה, והזמינה את השכנים, ואיך שהם יושבים ומתחילות לנגן, היא והבת שלה, דפיקות בדלת, ומגיע קצין בריטי. הם נבהלו נורא, הם חשבו שהוא רוצה לבדוק, כי גם הבעל הסתיר נשק בבית החרושת למטה, שזה גם במחזה הסיפור הזה, והם נחרדו. ואז הסתבר שהקצין הזה, הוא שמע מוזיקה מלמטה, הוא היה נגן ג'אז באנגליה, והוא מאוד התגעגע לפסנתר שלו, וכל מה שהוא מבקש מהם זה לנגן על הפסנתר. האיש אוהב מוזיקה. האיש אוהב מוזיקה, והקצין הבריטי התחיל לנגן על הפסנתר. וזה בעצם האירוע המחולל של המחזה שלנו. אנחנו רואים פה את ניצה שאול גם, ואורי לוי. אבל נוצר רומן, נכון? מה הסיפור הזה? לא, אורי לוי. נוצר רומן, כן. תראי, בסיפור האמיתי, אני לא בטוחה אם נוצר רומן בין סבתא שלי לבין הקצין הבריטי. אוקיי. אבל לטובת המחזה. לטובת המחזה זה התפתח לרומן. הקצין הבריטי הזה מתחיל פשוט להגיע אליהם, ומתאהב בקלרה סולניק, שזה גם השם של סבתא שלי. עכשיו, במקביל, יש עוד אהבה אסורה. שהיא? שהיא בין קלרה, שזאת עדי ארד, לבין, זה בין קלרה לבין הקצין הבריטי, ויש של הבת שלה לבין הדמות, שהיא בעצם הדמות של אבא שלי, שהוא פלמחניק מנען ממוצא עיראקי. רגע, זה את יודעת שקרה, כי את... זה אני יודעת שקרה, כי אני פה. אז זה בעצם מאגד סיפורים משפחתיים, כי הבת שלה, שזה סיפור אמיתי, מתאהבת בפלמחניק,
מזרחניק מעיראק. שאנחנו בימי המנדט, פולין ועיראק, כן? בדיוק, פולין ועיראק ובריטים. יש בעצם שתי אהבות אסורות בסיפור הזה, ובעצם יש שם את הסיפור של הוריי, סיפור האהבה של הוריי, רינה ואיברהים, שהם חיים באושר עד היום, נשואים 67 שנה, והסיפור שלהם התחיל... הם לא התקבלו ברצון, נכון? לא, אבא של אמא שלי, הפולני, חיים, מאוד פחד, הוא לא הכיר מה זה פתאום עיראקי שבא עיראקי, הוא לא שמע בכלל על דבר כזה, בשטטל לא שמעו על זה, ונהייתה אהבה גדולה ביניהם, הם היו שניהם תל אביבים, מפה הוא מהקיבוץ, אבל הוא היה בא לתל אביב. למה הוא בחר במחזמר? כי אני אגיד לך למה, זו שאלה מאוד, המחזה הזה יש בו הרבה פרטים, והרבה סיפורים ועלילה, מה שהרגשתי שמחזמר, גם יש שירים של קובי לוריא מהתקופה, שהם בסגנון התקופה, שמאוד מכניס לאווירה של התקופה ההיא, וגם מחזמר, העלילה מתקדמת, יותר מהר, יש הרבה דברים שמקדמים את העלילה יותר בקלות. הבמאית שלנו, נויה לנצט. זה עלה כבר או עולה? זה עולה ב-25 לחודש בהבימה, במסגרת חג המחזמר, כן. ואני חושבת שזה מאוד מרגש וגם מצחיק. יש גם דברים מצחיקים, כן. זה מאוד מעניין, השם של כל הדברים. ההורים שלך יבואו? ההורים שלי יבואו ב-25 לחודש, ב-7 בערב, ואני מרגישה... הם מברכים אותך על המחזמר? אני מרגישה שזה הולך להיות אחד הימים המרגשים שלי, שמתחשק לי שהם יקומו בסוף המחזמר. אבא שלי עכשיו בן 96, ואמא שלי ב-90. איזה יופי, אז זה עוד שבועיים. אז רק תראו שהעדות מסתדרות טוב מאוד. זה אנחנו יודעים. דרך אגב, עזרא חדד מהצד העיראקי וחיים סולניק מהצד הפולני היו אחר כך חברים הכי טובים. אנחנו חייבים לסיים. ענת ברזילאי, תודה רבה. תודה רבה שבאת. בהצלחה. בכיף. טוב, מה נגיד? שבת שלום. נכון. ונהיה פה בשבוע הבא. נכון. להתראות.